מי מעם ישראל חזר בתשובה, רבותיי? מי החזיר את עם ישראל, מי היה הארגון הכי גדול בעולם להחזרה בתשובה? מישהו יודע? ערכים? מי? ארגון, לא יודע, כזה או אחר? מי? רבותיי, בדורות כולם, אני מדבר מזמן בריאת העולם. מי היה זה שזכה להחזיר הכי הרבה אנשים בתשובה? לא פחות ולא יותר מאשר המן הרשע. גמרא מפורשת, מסכת מגילה. אומרת הגמרא, גדולה שרת טבעת של אחשוורוש להמן, יותר מ-48 נביאים ו-7 נביאות שקמו לעם ישראל. כולם הוכיחו אותם והזהירו אותם ואמרו להם יהיה ככה, והכל היה אמיתי. מה שאמר ירמיהו, הכל בדוק. שום דבר. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו ויתנה להמן בן עמידת האגגי. מה הוא אמר לו? הכסף נתון לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך. אתם יודעים מה קרה באותו רגע? כל מקום אשר דבר המלך בדתו מגיע, אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספד. שק ואפר יוצע על הרבים. שמעתם מה קרה? כולם בוכים. בנה, זה לא בדיחה. זה גזרה עם חותמת המלך. ככתב אשר נכתב בטבעת, ככתב אשר נכתב, נכתב בטבעת המלך, אין להשיב. נגמר. המלך חתם. טף ונשים ביום אחד ושללם לבוז. רבותה, י' ג' באדר, שוחטים את כולם. את החיזבאללה כמובן. שוחטים אותם. יום אחד. זה שהוא אמר פעם, למה אמר המן ביום אחד? למה יום אחד? איך תעשה ביום אחד? ראיתי מדרש. אומר, למה אמר יום אחד? הרי היהודים שיקרבו במתמוניות. אתה לא יכול לתפוס את כולם. אז למה אתה עושה יום אחד? אז עובר המדרש, תראה. המן אמר ככה. תראה, גם אם אני לא אתפוס את כולם, לפחות אני אשחט את רובם. אני אצליח. אבל אני יודע שבא מסעד זה קצת מסובך, אולי אני לא אצליח. ואם אני לא אצליח, בטוח שהם יעשו חג. אז לפחות שיהיה להם רק יום אחד חג, שלא יהיה מיומיים על חשבוני. אמח האסמו הפרסי הזה, אוזני המן עם שחור בתוכו, אמח שמו, שחור באוזניים היה לו. רבותיי, עשרת טבעת אחת של המן. תראו מה גרמה לכולם. איזה תשובה. אתם יודעים על איזה סוג של תשובה מדובר? לא בא, הוא בא, יצא מהסמינר, הוא יצא עם ציצית, הוא יצא... לא, אח שלי! רמה של תשובה שאין כמוה בעולם. שלא הייתה כמותה במעמד הר סיני אפילו.